סלב שתכף ינחת כאן בצמח, מחפש מקום על שפת הכינרת. מקום גדול שבו יוכל לקבל את פניהם של עשרות אלפי מעריצים. הוא רוצה להביא אותם לפה, במסות, לא במטוסים קטנים, ברכבות אוויריות. הוא רוצה לקנות, הוא רוצה לבנות. לזכור ולקנות או לבנות, הכל בא בחשבון. And money is not an object. יותר טוב מזה? אין דברים כאלה כנראה. באמת שאין דברים כאלה, כי האורח במסוק הוא לא עוד כוכב רוק, הוא גדול מגרשי השדים. בין 40 ל-50 אלף איש נוטלים חלק באטרף הזה מדי שבוע, ועוד מאות אלפים צופים בבתים דרך מסכים. הנביא ג'ושוע, כך הוא נקרא, חושף את הרוחות והשדים שנכנסו בבני אדם רגילים ושגרמו להם כל כך הרבה צרות. זה קורה בעיר לגוס שבניגריה, אבל הכנסייה של טיבי ג'ושוע, אולי המטיף הכי פופולרי באפריקה כיום, נוהרים אחוזי דיבוק מכל העולם. לפי נתונים רשמיים, 6 מכל 10 זרים שנכנסים לניגריה באים בשביל המופע הזה. בדיליבה! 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 במגה כנסייה הזאת אין צלבים. למעשה היא נקראת סינגוג צ'רץ', כנסיית בית כנסת לכל האומות. ולכל הרוחות לא תאמינו כשתראו מי החבר הכי טוב של הנביא ג'ושוע. אני מרגיש שהוא חבר, שהוא אח. אני מכבד אותו, אני מעריך אותו כאיש אמונה. אבל לפעמים אין לי מספיק פרספקטיבה כדי להסתכל על המוזריות שבדבר. אבל אנשים מסביב מסתכלים, אומרים, רגע, מה, זה אמיתי? לא מתואם, לא רוצה. עכשיו שסבבנו דווקא בניו יורק, אנשים ביקשו, שאלו, זה אמיתי או שאתם משחקים בסרט? זה אמיתי או שזה סרט? כן? How did you become such good friends, the two of you? Well, I think... לא הצלחתי לחלץ תשובה ברורה, כיצד נולד הרומן בין המטפל בגופות והלוחש לרוחות. הם מגלים רק שזה היה איפשהו מחוץ לניגריה, ושהקליק היה מיידי. I feel that we are doing the same job. And I say, look, two believers are better than one. הזמין אותי לניגריה. איך שנחתתי בארבע לפנות בוקר, אני יוצא מהמטוס, אני רואה שני טנדרים, חבר'ה עם רובים כמו בדייש. אני נכנסתי ללחץ. אמרו לי, לא, לא, זה בשביל לשמור עליך. לקחו אותי למצחם שלו. אני רואה בארבע לפנות בוקר אלפי נשים וילדים. אני שואל, מה הם עושים פה בשעה כזאת? ואתה רואה, הוא מרזיק אותם שעות, עושה אותם צוחק, עושה אותם בוכה. אתה רואה, זה אמיתי. הביוגרפיה הרשמית שלו מספרת שטיבי ג'ושוע נולד לפני 54 שנים, אחרי תהליך אפייה ארוך במיוחד, 15 חודשים ברחם אמו. כבר ביותו בן 7 ימים, השטן עשה את הניסיון הראשון לפגוע בו. מטר של סלעים על גג ביתו, מפיצוץ במחצבה סמוכה. התינוק ג'ושוע שרד את ההתנגשות, ובבגרותו הפך את הקרבות עם השטן למופעי ראווה. טיבי ג'ושוע! אה? You are טיבי ג'ושוע! אה, where is טיבי ג'ושוע? You are טיבי ג'ושוע! Where is טיבי ג'ושוע? Don't touch me! We are here for separation. If there's anything that is planted by Satan, why is this telling me in that dream? You come in that dream. Leave me alone. Be on your knees. Leave me alone. מה לך ולמחשף הנוצרי הזה? לא מחשף. אני רואה בו איש רוחני, איש רק רוצה כל כולו בשביל נתינה. Leave me alone now, please. Be on your knees. Leave me alone. תראה. או שיש עדים ורוחות, או שהחבר שלך או אח שלך, כמו שאתה קורא לו, הוא נוכל גדול. שמע, זה אני ואתה יכולים לחשוב על כל אחד. בסופו של דבר זה האמונה, וכל מי שמאמין, יודע שהאמונה, הכוח של האמונה יותר גדול מכל דבר אחר. אנשים מרגישים שהוא ריפא אותם. אנשים שמרגישים כאבים פתאום עומדים על הרגליים ורצים ומתרוצצים, ואומרים, יש תוצאה. אז מה ההבדל אם אתה הולך לאדמור ומקבל את הברכה ואתה מאמין, או שאתה הולך לאיזה מקום אחר ומתפלל? בסופו של דבר כולנו מאמינים שיש מי שמתעל את הבקשות ואת התפילות ללמעלה. מה זה משנה באיזה צינור זה מגיע?
We're doing a story about Pastor T.B. Joshua from Nigeria. Did you hear about him? Well, I live in the U.S. and I know him because he's popular in the U.S. He's popular in the U.S.? Yes. You saw him on TV? Yes. The exorcism? Oh, yes. What do you think about it? Well, and people are hungry. They are thirsty. They are looking for something to console them and comfort them. I'm set free now. Free for what? Thank you. From debt, from poverty, from evil, from bad things, my life. I thank God, my life. So you don't believe in demons? I believe because Jesus did it, met them. They came to Jesus. And so they are there. But Jesus has the power over them, not a person who has the power over them. Hallelujah! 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 Praise the Lord! כן, היהודי ההוא מנצרת בנה את ראשית תהילתו בלהטוטים כאלה סביב הכינרת. Jesus. בקורסי, ליד עין גב, ישו גירש את השדים ממשוגע אחד והכניס אותם בחזירים שרצו והטביעו את עצמם באגר. I'll follow you wherever you go. Go back home and tell what God has done for you. מאז עסקי השדונים מלווים את הנצרות. ענף צדדי וחצי לגיטימי אמנם, אבל מפרנס יפה את בעלי המקצוע. גם היהודים לא נפטרו מהשדים לגמרי, למזלה של חנה רובינה, שהרוויחה כך את תפקיד חייה. לפני 17 שנה, המקובל דוד בצרי מירושלים גירש דיבוק שדיבר מגרונה של אישה אומללה. ערוץ הטלוויזיה שהקים ג'ושוע מפיץ אותו ואת השדים באפריקה ובעולם. כאן הוא כבר ממלא אצטדיון ענק באינדונזיה. לעמוד הפייסבוק שלו יש כמעט 3 מיליון עוקבים. לפגישה עם ראש מועצת עמק הירדן הביא הנביא את אות ההוקרה שקיבל מיוטיוב, כאילו זכה באוסקר. זה כאילו התפית הזהב שמגיד כמו... How did you get your power? From my father, Jesus, who was born in this land. I'm inheritant of his grace. היית לוקח מישהו מהמשפחה שלך להתרפץ לו? אם הייתי לוקח, שמע, אתה תראה את כמות הפניות שאני מקבל פה בארץ, אנשים שיודעים שיש לי גישה אליו, שאנשים שכבר עברו את כל הרופאים וכל הרפואה, ומתחננים שאני רק אחבר ביניהם. אז אתה רואה, ברוך השם, אני לא הגעתי למצב כזה, אבל אני כן שמח לקבל ממנו ברכה, ואני כל הזמן מבקש ממנו ברכה. לא רק ברכות מעניק הנביא ליהודה משי זהב, שד משחת בעצמו. כמה הוא תרם לבניין החדש של זקה? זה לא כמה תרום, הוא אמר לו לקח את זה על עצמו. כל הבניין? כן. לא רע בכלל. אתם בטח תוהים מה מקבל הנביא ממשי זהב. קודם כל, פתיחת כל דלת שהוא זקוק לה בישראל. תמונות עם ראש מועצת הכינרת הקדושה וראש עיר הקודש מסייעות מאוד לחיזוק התדמית של ג'ושוע בניגריה ובקרב מאמיניו בעולם. אני לקחתי אותו סיור במערת המכפלה, בנספור של מלקומות. הם רואים את זה מרחוק בטלוויזיה. אומר, אף אחד מהמאמינים שלו לא חשב שבכלל מסוגלים אפשר להגיע למקום, לקברו של אברהם, יצחק ויעקב. פתאום רואים שהנביא שלהם מגיע. ג'ושוע לא הצליח לנבא את קריסת אחד המבנים של הכנסייה שלו לפני 3 שנים. 115 נהרגו, רובם דרום אפריקנים שהגיעו לראותו. סיבת הקריסה לפי הפרסומים שהפיץ ג'ושוע, מטוס מסתורי שחג בשמיים זמן קצר קודם לכן. כלומר, רמז לפיגוע של השטן. הנביא מעביר את הכנסייה שלו ואת כל פעילותו לישראל מבשרות הכותרות בניגריה. איך הוא קיבל החלטה כזאת? הוא מתבודד שעות פעמים ימים בטבע, ומקבל את ההערה מלמעלה, וברגע שקיבל את ההערה, הוא הולך עם זה עד הסוף.
קרוב לוודאי שההכרזה על המעבר לישראל נועדה להפעיל לחץ על הממשלה בניגריה כדי לקבל הטבות והקלות לעצמו ולכנסייה. כך או כך, יש צפי רציני לשדים שיתחילו להתרוצץ בכנרת. הוא רוצה להביא לפה אלפי צליינים, כי הוא קורא לזה נופש רוחני. נופש רוחני, מה שהוא עושה להם שם, הוא רוצה להביא אותם לפה. דבר ראשון הוא רוצה לזכור עכשיו, מיידי. כן, גם בעין גב, גם בבית גבריאל, הוא רוצה ממש מיידית להתחיל להביא את האנשים. ואחר כך לבנות מקום גדול. כן, לבנות, אנחנו מכירים, זה תהליך. אז צריך לקנות שטח בכנרת. כן. טוב, יהיה מעניין. אולי מפלס הכנרת ישתגע ויעלה בקיץ, ואולי יעלו מן האגם חזירים אחוזי דיבוק. אם הנביא החליט שמקומו איתנו כאן, מי אנחנו שנחשוב שנכנס בו שד?